נתחיל מנושא כללי יותר עד שכולם ייכנסו, ואז נעשה את הפתיחה בצורה רשמית לטובת אלה שנמצאים כרגע כאן כבר בפנים, ואז אני אעשה את הפתיח כמו שצריך. אז עכשיו נדבר בנושא מקצועי כללי. אני רוצה לדבר כמה דקות על שיטת הדיווח במדינת ישראל ומה קורה היום. יש פה המון רואי חשבון, עורכי דין, ונדבר על זה כמה דקות. בשנים האחרונות נפתח ויכוח בין רשות המיסים לבין הלשכות המקצועיות, לשכת רואי חשבון ויועצי מס, על שיטת הדיווח הנכונה במדינה. ורשות המיסים החליטה שכל החברות במדינת ישראל צריכות לדווח בשיטת המצטבר. מי שלא מצוי בשיטה הזאת, משמעותה היא שההכנסות וההוצאות נרשמות במועד ההצטברות שלהם ולא במועד הזרימה שלהם. כלומר, היצירה של ההכנסה ושל ההוצאה היא פונקציה של משפט וכלכלה ולא פונקציה של תזרים. אלה שמכירים אותי קצת יותר, אז אני לא הצגתי את עצמי, אני המרצה הראשון בתוכנית. אלה שמכירים אותי יודעים שהעולם החשבונאות הוא עולם של הצגה. תרתי משמע הצגה, דהיינו עולם שהוא מציג את המצב הפיננסי של העסקים. ורשות המיסים החליטה בשנים האחרונות, כבר 10 שנים היא נאבקת בזה, שההצגה הנכונה היא השיטה הכלכלית והמשפטית הטהורה, ונאבקה מול לשכת רואי חשבון בהתבסס על פסיקה שניתנה לפני כ-20 שנה בבית המשפט העליון, ולפני שנה עשתה מעשה והחליטה שכל החברות ידווחו על בסיס מצטבר ולא תהיה אף חברה שתדווח על בסיס מזומן. הוציאה הנחיה כזאת. ההנחיה הזאת גרמה ללשכת רואי חשבון ללכת ולבקש חוות דעת משפטיות מכמה עורכי דין על מנת לאפשר עדיין לחברות ענק של מתן שירותים כמו משרדי פרסום, משרדי יחסי ציבור, מתווכים ואומנים שיש להם מחזורים של עשרות מיליוני שקלים לבוא ולהמשיך לדווח לפי שיטת המזומן. כמובן יש בתוכם גם עורכי דין ורואי חשבון ורופאים. רשות המיסים הרגישה שהיא עשתה איזשהו צעד מהותי, שתבינו את הבעיה כאן. הבעיה כאן זה סדרי גודל של כמה עשרות מיליארדי שקלים. בסופו של דבר איפה הם נמצאים? האם הם נמצאים לכאורה אצל האנשים, אצל בעלי העסקים, אצל החברות, או נמצאים במדינה? כי מאזן שמציג לקוחות שעולים על הספקים, אז דהיינו הרווחים שלו יותר גדולים מההוצאות שלו, כי לקוחות מוצגים כנגד הכנסות וספקים כנגד הוצאות בדרך כלל. אז מצפים בעלי אותם עסקים שילכו ויקחו הלוואות על מנת לשלם את המיסים שלהם, כי בדרך כלל שלקוח חייב לי כסף, לא שרק אני לפעמים צריך לשלם את המע"מ בגינו, עכשיו המדינה אמרה גם בוא תשלם את המס הכנסה בגינו. אז הדבר הזה עשה בלגן, הוא עושה גם בלגן בחברות שמדווחות על בסיס מצטבר. אחר כך יש לנו חובות אבודים, ואנחנו רצים אחרי רשות המיסים, אומרים להם הנה יש לנו חוב אבוד, תחזרו לנו את המע"מ, תחזרו לנו את המס הכנסה, והם אומרים לא, תתבעו את הלקוח, ורק אחר כך תבואו אלינו, הם שותפי על כאלה, הם מקבלים את חלקם ברווח עוד לפני שקיבלנו את המזומן. בכלל השיטה היא פגומה, כי קשה מאוד ליצור שותפות, ואתם יודעים שרשות המיסים הוא שותפה שלנו על פי חוק, שיעורי השותפות שלהם מדי פעם נקבעים בחוק. קשה מאוד ליצור שותפות שהשותף אומר תקשיב אני לא מעניין אותי אם קיבלת כסף לא קיבלת כסף, את הצ'ק אליי אתה שולח. אחר כך אם זה שמכרת לא שילם לך או לא שילם לך, אז תתבע אותו, ואם לא תצליח לקבל ממנו את הכסף אז תחזור אליי, אני אחזיר לך את החלק שלי שבשותפות. זו שותפות קצת לא הגיונית, אבל זאת השותפות. ככה זה אימם וככה זה אימם, זה לא בדיוק שותפות, זה מס מחזור שאנחנו משלמים אותו לפעמים לפני שקיבלנו אותו. המדינה בשנתיים האחרונות ניסתה לעשות סדר שלפחות כספים שאנשים צריכים לקבל מהמדינה, שהמדינה לא תבקש את המע"מ עליהם,
גם זה לא בדיוק כל כך מצליח, עדיין חשבים מסוימים במוסדות המדינה לא מוכנים לשלם לפני שיש להם את החשבונית מס או שדוחים את התשלומים, ועדיין יש עסקים שנאלצים לשלם את המע"מ לפני שקיבלו את הכסף. אז ככה שהשיטה במועד זרימת המזומן היא שיטה פגומה, היא שיטה פגומה ביסודה, כי בדרך כלל רוב העסקים משלמים את המיסים שלהם מכסף שאין להם. עכשיו, או שזה בא על חשבון הלוואות בעלים או הון עצמי או הלוואות בנקאיות, אבל זאת השיטה. בהוראה המקצועית שיצאה ב-2012, רשות המיסים החליטה שאין יותר את האופציה לעשות התאמה לכאורה בדוח התאמה, ואני לא ארחיב את הדיבור על זה כי אני לא רוצה שזה ייקח עוד הרבה זמן, אני רק מחכה לראות שרוב האנשים נכנסו, ואז אני אעבור לנושאים שעל סדר היום. החליטה שאין יותר אפשרות לעשות התאמה בדוח התאמה לבסיס מזומן. מה שרואי חשבון הרשו לעצמם לכאורה, מה שאני אומר לכם בעדינות שלא בטוח שמותר להם לעשות את זה בדוח התאמה, כי אין הוראת חוק דוח התאמה למס, זה הדוח שמצטרף לדוח הכספי, בסופו שבאים לוקחים את הרווח החשבונאי, עושים לו כל מיני פלוסים ומינוסים של מותר ואסור על מנת להתאימו למס, ושם מבטלים את הספקים ואת הלקוחות על בסיס מצטבר והופכים אותם על בסיס מזומן. אז רשות המיסים אמרה אסור לכם לעשות את זה יותר. למזלנו המוסד לתקינה חשבונאית פרסם תקן חשבונאות לפני כחודשיים וקבע בתוכו שאפשר להמשיך להציג דוחות כספיים של חברות שעוסקות במתן שירותים על בסיס מזומן, ולכן בעצם הוא פתח את האפשרות לחזור ולהציג דוחות כספיים מזומן, ודוח כמובן שאם הדוח הכספי מזומן אז אין בעיה, כי אז אין ספקים ולקוחות ואנחנו יוצאים ממזומן למזומן. עדיין נשארת שאלה האם מותר לי לעשות דוח כספי מצטבר, זה מה שכולנו רוצים, כולנו רוצים לראות את הרווחים האמיתיים שלנו שהיו בשנת המס וכלפי כל העולם, אבל חוץ מרשות המיסים אנחנו רוצים לראות את הרווחים האלה. והאם מותר לנו לעבור בדוח התאמה למצטבר? רשות המיסים עדיין אומרת שאסור לעשות את זה, היא לא מסכימה שיעשו את זה בדוח התאמה, אבל היא נחלשה בגישה שלה שאי אפשר, שאין חברות שיכולות להגיש בסיס מזומן, והיום המצב שלנו קצת יותר טוב, אבל למי שמצוי בעניין הזה שידע שיש כבר תקן חשבונאי שמאפשר להציג דוחות בסיס מזומן, ונראה מה יהיה עם דוחות 12-13 שהתחילו להיות מוגשים. יש כאלה שהולכים לעשות שני דוחות כספיים, יש כל מיני יצירות בעניין הזה, אני לא ארחיב את הדיבור על זה, על כל האפשרויות איך אנחנו יכולים להיאבק בזה, אבל עוד לא נאמרה המילה האחרונה בנושא הזה, ונחכה לראות איך זה יתפתח הנושא. מדובר על שיטת הדיווח בסיס מזומן מצטבר. טוב, אני מניח שרוב האנשים כבר נכנסו. דורון, נכון? כן. טוב. אז שוב פעם בוקר טוב לכולם. לכל אלה שנכנסו טיפה באיחור. עד עכשיו דיברנו על דברים שלא קשורים לכנס. אז אני ז'ק בלנגה, והיום מתארחים אצלנו מנהל רשות המיסים לשעבר, תן הרצאה יותר מאוחר, עורך דין דורון איתני ירצה על חידושים וסוגיות מיוחדות בנושאים הפליליים של מיסים, ועורך דין יוסי רומנו ירצה על הסוגיה הכי קשה שמתעוררת היום אצל מזכירי דירות, שאנחנו כבר נמצאים בכמה תיקים בנושא הזה, גם בבית משפט וגם מול רשות המיסים, ובעיה כבר הייתה ידועה ב-2003, נדמה לי שאני כבר לא זוכר אם זה ב-2003 או ב-2006, זה כבר הרבה שנים, זה 10 שנים, אני פרסמתי מאמר שאפשר להשכיר 122 דירות ולשלם מס של 10%.
אנשים שכתבתי את המאמר עוד לא הבינו על מה אני כותב בכלל ומה הנושא ולמה זה כזה חשוב. אבל היום כבר אנחנו נמצאים בהמון תיקים בנושא הזה. יש לכם את המאמר הזה גם בספר, נדמה לי בסופו. אז יוסי יעשה סקירה של כל המצב המשפטי בתחום הזה ואיפה הדברים עומדים. ועוד לא ניתנו פסקי דין, ניתנו פסקי דין ליד, אבל לא ניתנו בדיוק פסקי דין לתוך הנושא הזה. אני רוצה לדבר כמה מילים על קבוצות רכישה. לפני שאני אכנס למיסוי דירות מגורים. אני אגיד כמה דברים קצת קשים על התחום הזה, כי התחום הזה כבר בעצם, אני לא יודע אם צריך לעבוד עליו הקלע, אבל הוא כבר לא מה שהוא היה צריך להיות. קבוצות הרכישה הם, חשבתי לעצמי בשבועיים האחרונים איך אני אגדיר את זה בדיוק. הם קבלנים ויזמים ואנשים שהם, את יכולה להביא את זה ליד, אל תרגישי בנוח. קבלנים ויזמים וזאת הבעיה הקטנה שלנו. אני צריך אחד. שמתחפשים לכאורה ליזמי או מארגני קבוצות רכישה, אבל זאת הבעיה הקטנה. הבעיה הגדולה שנכנסים לתחום הזה הרבה אנשים שלא מבינים בנדל"ן וגוררים אחריהם אנשים שגורמים להם נזק לאורך זמן. וכל היתרונות של קבוצות הרכישה מתחילים להפוך להיות חסרונות. כי קבוצת רכישה שבן אדם נכנס אליה והוא מחכה לדירה במשך 8 או 10 שנים והוא לא יודע מתי הוא יקבל את הדירה והוא לא יודע כמה יתעלה לו בסוף, המצב הזה הוא מצב לא תקין. והפער, קבוצות הרכישה הראשונות התחילו בשנות ה-80. מי שיחפש טוב יראה שיש חוזר של מס הכנסה בסוף שנות ה-80 שמדבר על עמותות בנייה. שימו לב למינוח, עמותת בנייה לטובת החברים שלה. משהו כזה. דהיינו ועד כזה של בית כנסת שמתארגן בשביל לבנות כמה דירות לעצמם. שם זה התחיל הרעיון בגדול. אז קראו לזה עמותת בנייה. והיום המצב הפך להיות למצב קיצוני, שמי שבשבועיים האחרונים קורא עיתונים ורואה את הקבוצות האחרונות שמתארגנות למאות דירות, שאנשים שיושבים ועומדים בראשם לא מבינים את החישובים של העלויות שצפויות להם. פשוט הם עושים טעויות בסיסיות ביותר, והמצב הזה הפך להיות מצב שאני קורא את החומרים האלה ושאני נמצא בתחום כבר לא יודע, 25 שנה, זה קצת מתחיל להציק שהקבוצות הרכישה בעצם הם הפכו להיות מנגנון שמנצל לכאורה טיפשות של משקיעים שיש להם כסף ושהם חושבים שהם קונים בזול, למול מצב שאומרים לו הנה תראה איזה רווח גדול הולך להיות לך בעוד שנה, שנתיים או 10. עכשיו כולנו מבינים, ויש פה הרבה אנשים שמתעסקים בנדל"ן, כולנו מבינים שכל עוד הדירה לא אצלי, אז הדירה הזאת התיאורטית על הנייר, או אמורה להיות על המגרש הזה, היא הוצאה ולא הכנסה. כי אני מתחיל להניב תשואה רק מרגע שאני מקבל את הנכס. כל עוד הנכס לא אצלי, אז אני מפסיד תשואה. אז כל ההפרשים נעים סביב ה-20%. עכשיו ה-20% האלה לצערי הם כבר לא נמצאים אצל המשקיעים, הם נמצאים אצל היזמים לכאורה. ולכן 5-10 שנים המתנה הם גורמים לנזק הרבה יותר גדול מהתועלת בהמתנה. והשוק הזה הפך להיות שוק רע, גרוע. ונכון שקבוצות קטנות שמתארגנות לטובת עצמם של 5 ו10 אנשים
וגם שמה, גם אתמול כבר שמעתי שיש בעיות, גם ב10 דירות יש בעיות, ובניין תקוע במשך 4 שנים, בניין שימור, לכאורה רק צריך לשמר אותו ולבנות עד 2 קומות, גם הוא תקוע, והיו מקרים שהיינו בבוררויות, והמקרים הכי גרועים פשוט שאין בניין, אין היתר בנייה ואין כלום. אז וגם הקבוצות האחרונות של כל מישהו חושב אם אני אגיד את זה כולם כבר ידעו על מי אני מדבר, אבל כל מי שחושב שהוא יודע לדבר כמה מילים בכלכלה מסוגל ליצור קבוצה של 200-300 דירות ולקחת סיכונים כאלה גדולים מול 300 משפחות, ושאתה רואה את החישובים שלהם אתה אומר תקשיבו, כל דירה שתיקנה באזור שיש הסתברות יחסית גבוהה לקבל אותה תוך 2-3 היא בוודאות עדיפה על הדירות האלה. ככה שקבוצות הרכישה כמונח, מעבר לזה שהם גרמו נזקים מאוד מאוד גדולים ברמת החקיקה, כי החקיקה עכשיו, תכף אני אתייחס לרעיון המדהים, ולא אגיד לכם מי אמר ליאיר שלנו ללכת לרעיון הזה, ולא אני, אבל זה אנשים שקרובים מאוד אליי ואני הייתי נגד זה. קבוצות הרכישה גרמו לעליית מחירים עקיפה. עכשיו, לכן מעבר לתמצות הדברים שנתתי לכם בנושא קבוצות רכישה, שרשות המיסים החליטה להיכנס בתוכם ברמה מאוד מאוד קשה ולסמן אותם. כל בעל דירה בקבוצת רכישה הוא מסומן אצל רשות המיסים מה הוא עושה בדירה. הוא מסומן, זאת ההנחיה. וההנחיה היא לעקוב אחריו. מתי הוא מוכר את הדירה? היום צריכים להתקיים תנאים מאוד מאוד מסובכים בשביל לקבל פטור ממס על דירה. אנחנו נתייחס לזה קצת לא בהרחבה, לא נלמד את כל החוק, נלמד רק כמה סוגיות מיוחדות בתוכו. אבל כל בעל דירה בקבוצת רכישה מסומן, דהיינו, אם הוא בא ומוכר את הדירה מיד, איך יש כאלה עוד מוכרים לפני שמיד? כי רוב הרווח לכאורה הוא נוצר במועד קבלת היתר הבנייה. לכאורה. כי אם אתם תנתחו קבוצת רכישה, מתי התשואה נעשתה בצורה הכי גבוהה, אתם תראו בנקודה שנתקבל היתר בנייה. ממועד קבלת היתר הבנייה וצפונה מתחיל להיות הפסד בתשואה. אז יש כאלה עושים יציאה שם ויוצאים מהעסקה ומדווחים עדיין מס שבח ויש להם עדיין סיכוי שיסווגו אותם למס הכנסה. אבל אם יש דירה גמורה, המצב המשפטי מ-2 לינואר 2014 שחייבים להשתמש בה או לא להשתמש בה, אבל שיהיה מים בברזים ובניאגרה 18 חודשים על מנת שהיא תזכה לפטור מלא ממס. אני לא מדבר עכשיו על דירה שנייה ושלישית, אני מדבר על הדירה הראשונה. זאת אומרת, אין יותר מצב שמסיימים את הדירה ומוכרים אותה ויאללה היא פטורה ממס. העולם הזה נגמר כולו. יש חובת הקפאה של הנכס הזה של 18 חודשים כנראה מלאים, לא 17 ויום, לפי פרשנות של חוק מס שבח, 18 חודשים מלאים של מגורים או של דירה ריקה. דהיינו משלמים ארנונה או שפטור מארנונה. אותו דבר זה כולל כל אלה שחיפשו דירות ישנות, שיפצו אותם ומכרו אותם, אז גם העולם הזה נגמר, איננו יותר. הדירות האלה יסומנו כעסקאות מסחריות, ואני לא מדבר על הכסף השחור שיש בעולם הנדל"ן. כי כמות הכסף השחור שבעולם הנדל"ן זה כמות הכסף הכי גדולה בתחום, לא יודע אם זה הכי גדולה, אבל שלוקחים את כל המדינה, אז אפשר להגיד שהכי גדולה מבחינת הון שהוא לא לבן. כי כמות המאות אלפי שקלים שמשולמים שם במזומן היא עדיין מאוד מאוד גדולה. לא נראה לי
שינוי החקיקה שיחייב תשלום במזומן, תשלום במזומן מוגבל עד 5,000 שקל ישנה את העולם הזה, ולכן כמות הכסף שלא מדווחת שם, כי כמות הדיווח הנדרשת שם היא כמות המיסים שנדרשת לתשלום בעקבות דיווח על כל 100,000 שקל היא מאוד מאוד גבוהה. כמות המיסים בדירה חדשה מגיעים ל-60%, ואני לא אנתח את זה עכשיו. אם תרצו נשלח לכם ניתוח באימייל מי שזה מעניין אותו. וכמות המיסים בתנועה בין דירות היא יכולה להגיע ל-20%. אני עוד מעט אתייחס לזה. אז שינוי החקיקה והגרימה לכך שהדירה צריכה להיות עומדת ישנה את הסטטוס חשיבה של אלה שמוכרים לפני שהם קונים. אתם מכירים את אלה שאומרים, תקשיב, אתה רואה את הדירה הזאת, הנה תראה את התוכניות שלה כמה היא יפה וכמה היא הולכת להיות מיוחדת. עכשיו הבן אדם שמציג אותה הוא עוד לא קנה אותה, הוא כבר מוכר אותה למישהו, ואז הוא קונה, משפץ ומוכר, כן? זה השיטה שהייתה ב10 שנים האחרונות. זה דירות שיפוץ, לא דירות של קבוצות רכישה, אבל הדירות של קבוצות רכישה לא ניתן יותר ליצור את המסחר המהיר ולכאורה את 100,000 שקל או את 200,000 שקל רווח המהיר שאנשים עשו אותו, והוא רווח שדרך אגב לא נכון, לא דווח, ובטח יהפוך להיות מס פירותי עליו ומע"מ עליו, וזה יעבור בעצם ממצב של פטור למצב של 60-62% מס. זה איפה שזה הולך לעבור. עכשיו מעבר לזה, שכל דירה כזאת שיסמנו אותה כקבוצת רכישה, בעל הקרקע שלה חשוף למע"מ במחירתה, בשונה ממחירה לאנשים פרטיים. והיום בעלי קרקעות צריכים מאוד מאוד להיזהר, כי לפעמים בא בן אדם אחד שקונה ממנו את הקרקע והוא לא יודע שבעצם מאחוריו עומדת קבוצת רכישה. לכן כל בעל קרקע שלא תמיד הוא מיוצג על ידי עורכי דין מבינים או יודעים, כי בדרך כלל הוא אומר מה אני עושה עסקה פשוטה, סך הכל אני מוכר קרקע ומע"מ אין לי כי אני מוכר לאדם פרטי, יש לי רק מס שבח ואני יודע בדיוק את המס שבח, רק שהוא לא שוכח לקבוע סעיף שאם יראו את הקונים כקבוצת רכישה שמאורגנת על ידי גורם מארגן, אז בעצם הם יצטרכו להוסיף לו עוד 18% על הסכום, שזה סעיף בעצם שמשנה לו לפעמים את כל הרווחיות בעסקה, זה להוריד לו 15% מהתמורה לעוד מיסים נוספים שבדרך כלל בעלי קרקעות שוכחים את זה, וזה סעיף שחייבים להכניס אותו בכל מחירת קרקע מעבר לשתי דירות לשני אחים. מעבר לזה, כל מחירת קרקע שיש בה שתי יחידות ויותר והם לא שני אחים, אני אומר לא יודע, אולי המתווך הוא מארגן אותם, או עורך דין. לא יודע מי מארגן, אולי מישהו ארגן לי פה איזה קבוצת רכישה של שני קוטג'ים, ואני בכלל אתחייב במע"מ. לכן אני לא אומר שמחירת קרקע לבית אחד יכולה להיות קבוצת רכישה, זה כבר לא נשמע לי יותר דמי תיווך, אבל כל עסקת מקרקעין של שתי יחידות ומעלה, להכניס סעיף, תמיד, בלי יוצא מהכלל. כמובן שאם אני העורך דין של הצד השני, אז אני אדאג לא להכניס את הסעיף הזה, אבל להכניס את הסעיף, שאם יחול מע"מ, ויראו את הקונים כקבוצת רכישה, אז הקונים ישלמו את המע"מ למוכר. ואם יש ספק, להפקיד כספים בנאמנות, אצל העורכי דין של הקונים, שישלמו את המע"מ הזה. עכשיו תראו, יש הרבה אנשים שטועים בעולם השחור של הנדל"ן, שהם קונים אז הם חוסכים מס רכישה. וזו טעות מאוד גדולה, כי מי שעושה השקעות בדירות מגורים, הוא נע היום בין מס מלא, בין מס מלא של שבח לבין מס מלא של מס הכנסה. אני לא אדבר על המע"מ, כי מע"מ הוא עולם מאוד מאוד מסובך כאן. אולי אני אתן את הכללים שלו ממש בתמצית. אבל דירה שנייה חדשה שנקנית היום ונמכרת כדירה שנייה, תמיד היא ממוסה באופן מלא. אין יותר פטור ממס שבח, בשום מצב.
לכן המס עליה ינוע בין 25% ל-50%. אין דירה שנייה חדשה שיש לה פטור ממס. לכן הניסיון לחסוך מס רכישה בקנייה של 5%, כל 100,000 שקל ששילמתי במזומן ולא שילמתי עליהם מס רכישה בשביל לחסוך אותו, אני משלם 25,000 שקל במחירה. זאת הנוסחה. נכון שצריך לעשות היוון של ה-25 שקל לעתיד, ואני עוד לא דיברתי על הפחת והמימון שאני אתייחס אליהם בהמשך, כי הם הפכו להיות נושאים מאוד מורכבים כאן בעולם הנדל"ן ושחייבים להבין אותם. אבל כל חיסכון של 5,000 שקל או 6,000 שקל, תלוי אם זו דירה ראשונה או שנייה או שלישית, אבל בדרך כלל זאת תהיה דירה שנייה, אז אני לא יודע איפה 100,000 שקל האלה נופלים ב5, 6 או 10% זה יכול להגיע? שלמה, כן? 10%. אז כל חיסכון בין 5 ל-10,000 שקל בקנייה, עולה לנו 25,000 שקל במחירה. מאוד פשוט. ואני עוד לא מדבר על הפחת שמורכב כאן. ולכן כל מי שנאלץ בעצם ויודע שתוך 2, 3, 4 הוא הולך למכור את הדירה, בעצם הוא עשה עסקת הפסד. הוא הפסיד בתשלום מזומן. עכשיו למה הוא הפסיד? הוא גם, אני לא מדבר על מצב שהוא לא יודע להסביר מאיפה הכסף. כי אז ההון השחור שלו ב-25% מס. כי אם הוא שם מזומן ולא שילם עליו מס רכישה, אז שהוא ימכור והוא יקבל את הכסף לא במזומן. כי אם הוא יקבל במזומן אז יצא מזומן, נכנס מזומן, ואז דורון יעשה לכם הרצאה מה קורה בעולם הזה, אחר כך שתופסים אותו. אבל אם הוא יצא מזומן ונכנס מזומן מדווח, אז בעצם הוא הפך כסף שחור מהעסקים שלו שחיה ב-50 או 60% מס לכסף לבן ב-25% מס. בהנחה שזה לא נכון, זה מצוין, זה תרגיל שעושים אותו הצרפתים באזור שנקרא הרצליה ונתניה, אז שהוא ימחוק את המילה צרפתים שם מהקלטת. אז זה דרך שב-20 שנה האחרונות נעשית בה הלבנת כספים דרך הדירות מגורים, שאנשים שפכו המון כספים. רשות המיסים לפני יומיים עשתה מבצע מאוד גדול למיטב ידיעתי באזור קיסריה, וחיפשו את כל המזכירי דירות למיניהם של חפלות כאלה, סופי שבוע, כל האלה שלא מדווחים, וכל מיני אנשים שעושים שכירות ושכירות משנה, ואני יודע שזה נושא שנמצא בלב הבדיקות של רשות המיסים היום, ככה שנכון שאפשר לעשות הלבנת כספים אסורה לכאורה כאן, אבל מי שיש לו כסף לבן עושה טעות שהוא משלם בשחור. מזומן, אני רוצה לדבר טיפה על נושא המימון והפחת בעולם הנדל"ן. רשות המיסים עמדה על זה בגלל חוסר הבנה של היועצים דווקא. שזה התחיל, אני זוכר, ישבו כמה עורכי דין במיסים ואמרו לי, ז'ק, תקשיב, אנחנו לא מבינים מה הם רוצים מאיתנו, ואמרתי להם, תקשיבו, רשות המיסים צודקת, מה שהם אומרים זה נכון, אבל לקח 10 שנים להגיע להבנה שלכאורה, ועד היום יש אנשים, יש אנשי מקצוע שאומרים בסדר, אנחנו לא מבינים למה, אבל בסדר. אז זו סוגיה קצת מסובכת. לפני שניכנס ללב של העניין הזה, כי אני לא הולך עכשיו ללמד את הבסיסים, אני רוצה לתת לכם רק בזמן שיש לי רק את הערכים המוספים בסוגיות שאני רוצה לדבר עליהם, בסדר? אני לא מלמד את הבסיס עכשיו.
לפני כשנה ניתן פסק דין שהוא נמצא בערעור לבית המשפט העליון בנושא ניכוי הוצאות מימון. בית המשפט קבע שהוצאות המימון ינוכו כנגד ההכנסות שהן מייצרות, אם הן מייצרות הכנסות, גם אם הן פטורות ממס כמו דיבידנד. ולא ניתן להעמיס את הוצאות המימון האלה על עלות המניות. במקרה הזה, זה היה פישמן שקנה את ידיעות האחרונות, והיה לו הוצאות מימון של 300 מיליון שקל. המשמעות של הפסק דין הזה מבחינתו היא בין 75 ל-150 מיליון שקל הפסד. אני לא מאמין שבית המשפט העליון ישנה את ההחלטה כאן, אבל נחכה ונראה. אבל המשמעות של הפסק דין הזה בעולם המימון, שלצערי הוא לא מובן מספיק כמו שאלה שחושבים שמבינים בנדל"ן, שעולם המימון יכול להפוך את העסקה למפסידה, ואנחנו חושבים שאנחנו מרוויחים. וחשוב שנבין את הדברים, ולהבין אותם אני אדבר על זה 2 דקות, ואני מקווה שזה יהיה ברור. יצירת קשר בין המימון לבין ההכנסה שהוא מייצר, בין הוצאת המימון לבין ההכנסה שהוא מייצר, מאפסת את ההכנסה החייבת במס, ולא יוצרת תשלום מס. דהיינו, אני לוקח הלוואה מהבנק, ואני יודע, הבטיחו לי חברים מהבנק שהגיעו, אני מקווה שהם בקהל, כי אני עוד לא רואה אותם. הנה הוא פה, והבטחתי שאני אדבר עוד על זה היום. בוקר טוב יוסי. יצירת הקשר, אם אני בא לבנק ואני אומר לו כמה עולה לי ההלוואה, אז הוא אומר לי פריים פלוס 2, 3, 4, 5%, ואז אני שואל, תגיד, רואה חשבון יקר שלי, כמה התשואה בעסק? אז רואה חשבון אומר לי 6%. אז אני אומר לו, תקשיב, זאת אומרת, אם אני לוקח ב4 או 5, אם העמלות עולה לי 5%, ואני עושה 6%, אז אני מרוויח. איזה כיף. כאילו, עלה לי 5, אני עושה 6, על ההון העצמי אני עושה 6, ואם אני משכלל את ההון העצמי אז אני מגיע ל7-8 ואני פתאום מרוויח. אבל זה מתקיים רק שאני יוצר קשר בין הוצאות המימון להכנסה במישרין. כי אם הרווחתי 100 שקלים, ויש לי כנגד זה הוצאה של 90 שקלים של מימון על המרכיב הזה, כי אתם יודעים, המימון הוא בא אחרי הרווח הגולמי, אחרי הכל, בא המימון ומנקה לי את כל הרווח, כי הבנקים שם עושים את הכסף שלהם. הם שותפים עקיפים, הם גם שותפים מובטחים, והם לא אכפת להם שתפסידו, הם לוקחים את הכסף לפני גם מס הכנסה. אז זה בסדר. אז אומר שיצרתי קשר בין הוצאת המימון להכנסות שהיה לי מהעסק, והנטל האמיתי הוא אותו פריים פלוס 2% פלוס העמלות ששילמתי. אבל ברגע שהמימון עולה קומה או 2, המספרים משתנים לחלוטין. דהיינו, אם אני נכנס לעסק, למקום, שהוצאות המימון לא נפגשות עם ההכנסות, אני משקיע במניות, אני נותן הלוואת בעלים, או שאני קונה למעלה, 2 קומות למעלה את המניות של המטרה, אומרים לי בוא תשקיע בהון, אבל אני צריך לקחת הלוואה, כבר הקשר הראשון ניתק בין ההוצאות לבין ההכנסות. כי אם אני לקחתי הלוואה לקנות מניות של מסעדה, אז המימון איפה נמצא? נמצא קומה למעלה. עכשיו, קומה למעלה יכול להיות בעם, יכול להיות יחיד, הקומה למעלה, הראשונה. אבל עדיין באותו מקום אין לי את ההכנסה, ועכשיו אני צריך ליצור יצירות שרשות המיסים מחפשת אותם, לקחת את ההכנסה מהמסעדה, להעביר אותה לקומה למעלה על מנת לנקות הוצאות מימון. ואז מתחילים לקרוא לזה בכל מיני שמות מוזרים, דמי ניהול, דמי ייעוץ, דמי תיווך, דמי שיווק, כדאי לי לנקות את ההוצאות. ואז זה מסומן. ואי יצירת הקשר הזה מייקרת את המימון ב-33%. למה? אם למטה אני משלם 26% ועולה דיבידנד למעלה, זאת אומרת, מה-100 שקל שקיבלתי בזכות ההלוואה, ירד 26%. ואני צריך להחזיר את ההלוואה עכשיו לא מ-100 שקלים שהרווחתי, אלא מ-74 שקלים שהרווחתי.
ועכשיו אנחנו מבינים בעצם שהתשואה בשביל לחסות את ההשקעה היא כבר 7%. ואם אני בטעות עושה את זה כיחיד, אז מלמטה למעלה זה יורד חצי. 26 ועוד 30 או 32, אנחנו ב-50% מס. דהיינו, אני עכשיו צריך להחזיר הלוואה לבנק, ואני אומר, תראה איזה תשואה מסעדה יפה עושה. תראה, אני לקחתי ב5% ועושה 7, אני אומר לו, כן. ב10% אתה עוד לא הרווחת כלום. ואז הוא לא מבין, איך אחרי 3 שנים אין לו כלום. הוא איך יכול להיות? הרווחתי, לקחתי 5, הרווחתי 6, אבל אין לי כלום. להפך, אני עוד חייב לבנק כסף. הדבר הזה ילך ויתחדד ב10 שנים, 20 שנים הקרובות, כי רשות המיסים הולכת לחתוך בבשר כאן, בלי חשבון. כמו שהם עשו מהחגיגה של יתרות חובה, שהיא הולכת ונגמרת וניגע בה קצת בהמשך, זה ילך ויגמר. פשמג, בצו שהוציא לפישמן, אמר לו, ותרצו את הצו, נשלח לכם אותו, מי שירצה יקבל אותו, אמר לו, תקשיב, אני עושה לך טובה. שליש מהוצאות המימון אני מעמיס על עלות המניות. שליש מהוצאות המימון. ושני שליש אני מייחס לדיבידנד שקיבלת מידיעות אחרונות. בא בית המשפט, אומר לו, מה פתאום? אין העמסה על מניות של מימון שמייצר הכנסה. מייצר הכנסה מדיבידנד, נא למחוק את המימון. עכשיו דיבידנד פטור בין חברות, לכן המימון בעצם ירד לטמיון. אז זה בנושא המימון. עכשיו איך זה מתחבר לנדל"ן? עולם הנדל"ן היום בתשואות שוטפות, ועל זה יעשה לכם הרצאה מאוד רחבה יוסי, אני רק רוצה להתייחס למימון והפחת, איך הוא נקשר כאן. בדירה פטורה, הפטור הוא על המחזור ולא על הרבע. אני אמרתי לכם שהסוגיות פה הן מאוד מקצועיות ומסובכות, כי זה לא עולם מס, איך אני אגדיר אותו, ניטרלי. זה עולם מס מתחכם, שיש בו אשליות, בעולם ההשכרות של הדירות. עולם ההשכרות של הדירות, הוא מתחלק ל5 אפיקים שונים שאני לא אלמד אותם עכשיו, ואולי נעשה טבלה ונשלח לכם אותה, שנמצאים 4 מתוכם בעולם הפסיבי, ו1 או 2 מתוכם בעולם האקטיבי, העולם העסקי. אני אתייחס רק למימון ופחת בנושא הזה. הפטור הוא פטור לא על הרבע. כשאני מזכיר דירה, אז יש לי הוצאות. מעבר לצבע ולניקיון ולמזגן, יש הוצאות של פחת ומימון בדרך כלל. מעטים מאוד הדירות היום שממומנות כולן בהון עצמי. פעם גם על ההון עצמי היה הוצאה וגם את זה ביטלו, ויש היום רעיונות איך להחזיר את זה, אבל אני לא אכנס לתכנוני מס האגרסיביים האלה. הפחת והמימון אלה הוצאות שברוב הדירות מתקיימות, אז בדרך כלל בדירה שממומנת 60 או 70% במימון, והיא דירה ריאלית שנקנתה ב10 שנים האחרונות, ריאלית דהיינו במחירי שוק ריאליים שקרובים לשוק היום, לא מרוויחים מהשכרתה כסף, מפסידים. זה המצב. דהיינו, מי שקנה דירה ויש לו מימון של 60% עליה או 70%, והיא נקנתה ב10 שנים האחרונות, אם הוא לא מזכיר כל חצי חדר לאיזה משפחה ועשה פיצול של 7 דירות בתוך 3 חדרים, בדרך כלל הוא אמור להפסיד. אם הוא עשה פיצול כזה, אז הוא ירוויח. לא משנה שהוא עובר על כמה חוקים אחרים, אבל הוא ירוויח. אבל אם הוא מזכיר למשפחה נורמלית, אז הוא אמור להפסיד בגלל הפחת והמימון. ומי שמשלם מיסים על מצב כזה, אז הוא בדרך כלל הוא טועה בשיטה ובחשיבה ובתוצאה. נכון שהרבה אנשים לא יודעים לעשות את החשבון, ולא רוצים לעשות את החשבון, ולא רוצים לדווח, כי מי שעושה את החשבון צריך לדווח, אז אנשים לא רוצים לדווח, אז הם נשארים מחוץ לחשבון הזה, ואז או שהם עושים לעצמם פטור, ואז זה בסדר, פטור והפסד, כאילו זה אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר, זה בכלל לא אותו דבר, תכף נסביר את זה, ולשלם 10% זה בכלל טעות במצב הזה. עכשיו, לכן הפטור שאני אומר, שמדינה אומרת יש לך פטור 5,000 שקל, היא לא מדברת על הרווח של 5,000 שקל, היא מדברת על מחזור של 5,000 שקל. בשונה
מפטורים אחרים קיימים, שבעולם של עידוד השקעות הון, או בעולם של דירות מגורים, או בעולם של נכים, שהפטורים הם פטור על רווח ולא על מחזור. אז הפטור הזה הוא פטור אשליה. עכשיו אני לא רוצה להיכנס לערכים המוחלטים שלו, לגזול יותר מדי זמן, אבל הוא פטור מחזור. גם המס של 10% הוא מס מחזור. הוא מס שמוטל על המחזור. ואז עולה שאלה, מה קורה עם המימון והפחת? רשות המיסים אמרה וחוזרת ואומרת, בשני המסלולים האלה מנוקים באופן רעיוני גם המימון וגם הפחת. דהיינו, לכשתבוא למכור את הנכס, אתה תעשה כאילו ניקית את הפחת לצורכי מס, ואתה לא יכול להעמיס הוצאות מימון שצברת בתקופה, למרות שהיית במסלול פטור או מסלול של 10%. ולכן, דהיינו, מה המנהל מס שבח יעשה באופן אוטומטי? באופן אוטומטי ימחק לנו את כל המימון, ויקח לנו 4% פחת על הסכום המקסימלי, ויקטין לנו את העלות. עכשיו שימו לב, הקטנת הפחת מגדילה את הרווח במחירה. בסדר? זה קטע קצת מסובך, אבל הגדלת הפחת מקטינה את העלות, ולכן מגדילה את הרווח. לכן ההמלצה שלנו הייתה לאחרונה לכמה עשרות משרדי רואי חשבון, הרבה משקיעי נדל"ן, גם שהולכים למסלול של 10%, לעשות רווח והפסד לדירה. א', זה טוב לעשות רווח והפסד, כי לפעמים אנחנו נראה ש10% לא כדאי לנו. אז זה סיבה הכי חשובה. אבל הסיבה יותר חשובה היא לתעד את סכום הפחת התיאורטי שנתבע. וסכום הפחת התיאורטי הזה, צריך לקחת אותו בסכום כמה שיותר קטן, על מנת שבמועד המחירה יהיה לנו תיעוד, וההמלצה הנוספת היא להגיש את זה יחד עם 10%. דהיינו לבוא להגיד, זה הרווח והפסד שלי מהדירה, ואני משלם מס על השורה הראשונה. במקום על השורה התחתונה, אני משלם על השורה הראשונה. לא משנה שזה יחסוך לכם דיונים ומאבקים אחרים שיוסי יעשה להם הרצאה מאוד מאוד ארוכה בהסתבכויות שחלו לאחרונה מול רשות המיסים, איך אוספים את המידע הזה בדיעבד ל5 ו10 שנים, שזה נושא מאוד מאוד מסובך בפני עצמו. ההמלצה היא כן לקחת פחת, והפסיקה בבית המשפט המחוזי והעליון, שאם רואה חשבון במשך שנים תיעד את הפחת ואת המימון שנתבע, זה ראיה לכאורה שזה מספרים ולא צריך לייצר אותם מחדש במועד המחירה. אפשר להתבסס עליהם כמסמכים שהוגשו לפקיד השומה עם חותמת נתקבל. שניהם מגדילים את העלות, כן. כי אם רשמת את המימון נכון עד מועד ייצור ההכנסה, ורשמת את הפחת בשוטף שהוא קטן, שאין לו משמעות אפקטיבית, אז העלות שלך יותר גבוהה, ואם העלות יותר גבוהה, אז השבח יותר נמוך. לפני שניכנס לכמה סוגיות בדירות מגורים, אני רוצה לדבר על שני נושאים מהשבועיים האחרונים, שהם יעניינו, אני מקווה, את רוב האנשים כאן. לא שמעתי? לא. המימון לא יוכר במחירה אם הדירה הושכרה. המימון עד מועד סיום הבנייה יוכר. הוא הופך להיות חלק מהעלות ואתה צריך לקחת עליו פחת. אבל המימון, גם הבהירו את זה בהוראת הביצוע האחרונה, שוב פעם שדירה שהושכרה בפטור ב10%, כל מרכיב המימון שלה יורד לטמיון, במפורש. אז זה העניין שהוא נסגר מבחינתם, והם צודקים דרך אגב, רק יהיה ויכוח מה שיעור המימון שצריך לא להכיר כאן. זאת אומרת שאם אתה יודע לבוא ולהגיד מתי היא הושכרה בדיוק, ועד אותו יום אתה מעמיס את המימון לתוך הנכס, אז זה מתועד לך ולכן זה חלק מהעלות שלך. יתרה מזאת, העניין הזה התחיל בשנת 97 או 2007, אני כבר לא יודע, לא זוכר.
לא העניין הזה של הפחת. יצאה הוראת ביצוע של רשות המיסים שאמרה, אני חושב 97 או 8, שאמרה, היא הוראה מאוד מתחכמת, היא אמרה תקשיב, אם אתה עובד בבית ויש לך חדר עבודה בבית, אז שתמכור את הדירה 25% שימש אותך לעסק, אז 25% מהוצאות שלך על המשכנתה לא יוכרו לך במועד המכירה. עכשיו, זו הוראה שיצאה במס שבע. אז רשות המיסים לא הייתה כל כך מחוברת, לא שהיום כל כך מחוברת, אבל נניח. ואז אני באתי ופרסמתי בידיעות האחרונות שהוצאות משכנתה שעובדים הבית הוא מוצאה מוכרת. ואז התקשרו אליי אנשים מרשות המיסים, אמרו לי, מאיפה הבאת את זה? אמרתי להם, אבל יש הוראת ביצוע, כתבתם, מאחר ומישהו עובד בבית, אז הוצאות המימון לא יקרו לו במחירה, כי הן מוכרות לו בשוטף. אמרו, נכון, זה חדר ליד, זה לא אנחנו. זאת אומרת, שהם אמרו, תקשיב, אם אתה מייצר הכנסה בנכס, אז הוצאות המימון לא מוכרות. מאז הם מסכימים שזה מוכר, מי שתובע את זה, שהוא עובד בבית ומתובע את הוצאות המימון באופן יחסי ופחת באופן יחסי זה בסדר, אבל כמובן זה יורד לו. עוד שם זה התחיל, הנושא של המימון, כבר לפני 20 שנה, אם תרצה את ההוראת ביצוע הזאת, אני חושב שגם היא מופיעה בספר ועוד ספרים שהוצאתי אחרים לדעתי, עוד ספרים ישנים שהוצאתי, ואנשים בהתחלה לא הבינו במה מדובר, אבל היא קיימת, וזה נושא שהוא די ישן בעניין הזה, גם שעובדים בבית וגם שמזכירים חלקים מהבית, אלה שמזכירים חלקים מהבית. יום חמישי, באמצע מעברנו למשרדנו החדש, עוד אשאיר את הזדמנות לשותפים שלי לדבר על המשרדים החדשים, תודה. הגשנו בג"ץ יחד עם משרד אדם פיש בחיפה, יום חמישי בבוקר. פקיד שומה באזור הצפון החליט שמנתח פלסטי צריך לרשום את תיאור השירות המפורט בגוף החשבונית. עכשיו שימו לב, היום מנתחים פלסטיים, לא יודע אם אתם יודעים מה הם עוסקים, אבל הם עושים בכל מיני הגדלות והקטנות ושיפוצים של שפתיים ושיער איפה שאין והערכות וקיצורים, ופקיד השומה אמר אני רוצה לדעת הכל. מה? זה רעיון טוב, הוא רוצה גם ראיות אתה אומר, כן? עכשיו תקשיבו, לא מספיק, פקיד השומה החליט את זה לפני 3-4 חודשים, לא מספיק שגבר או אישה שהולכים ומגיעים למסקנה שהם צריכים להקטין את האוזניים ולהגדיל את השפתיים, לא מספיק שהם עם עצמם יש להם בעיה והם לא רוצים שאף אחד בעולם ידע את זה, ואולי בני זוגם כן יודעים או לא יודעים ולא יודעים כמה ואיפה ומתי, בא פקיד השומה ואומר תיאור השירות בחשבונית ופסל את הספרים. פסל את הספרים. עכשיו אני לא נכנס כרגע לסודיות רפואית וחיסיון וכל העולם המשפט שהוא עולם מלא בתחום הזה. עולמות שנמצאים ליד כמו עולם רפואת השיניים, כנראה גברים ונשים וילדים כבר לא מתביישים בטיפולי שיניים והחלפות שיניים שהם עושים. לא אכפת להם שקרוב בין 100 ל-200 אנשים במדינה שהם יודעים בדיוק איזה כתרים הם החליפו. לא אכפת להם. למה? כי ברגע שנכנס תיעוד כזה מפורט ויומן רופא וכרטסת רופא שיניים מחייבת פירוט בדיוק מה נעשה, בדרך כלל כל האנשים שנמצאים באותה מרפאה יודעים. כל האנשים שעוסקים בהנהלת חשבונות של הלקוח הזה יודעים. וכמובן רואה חשבון המבקר בסוף שנה, גם הוא יודע, הוא ועובדיו, כל מי עבר איזה טיפולים. הספרים נפסלו, הגיעו לוועדת ערר של 3 רואי חשבון מאוד מבוגרים, אחד לפחות מאוד מבוגר,
ואותו מבוגר, כנראה שהנושא הזה מרגיז את איתן, והמאוד מבוגר הזה, כן, הזכרנו שיניים וזה. המבוגר, תגיד לו שאני לא פה. הרואה חשבון בתחילת הפסק דין, שעוד לא פורסם, לא מפרסמים את כל הפסקי דין. חברים, למה מדרגות? זה נראה כאילו שאין הרבה מקום, אבל יש פה לפחות 100 מקומות פנויים באמצע. לפחות 100. בסדר? תאמינו לי, כל אלה שיושבים בצד ועושים כאילו רושם שאין מקום, אז תזרמו פנימה. אז לפחות יש 100. נכון שאנחנו רצינו לשלם לכם כמה שקלים שתעשו אווירה כאילו שאין מקום, אבל אין צורך. הרואה חשבון בתוך הפסק דין כותב, זו סוגיה מאוד מסובכת ואולי אני לא צריך להחליט בה, אבל אני זקן ואני מבוגר ואני חושב שאני מבין מספיק ולכן אני אחליט בה. ככה הוא פותח את הפסק דין. זו סוגיה מאוד מסובכת, אני חושב שאני לא יודע להחליט בה. בסוף הוא כותב פסק דין והוא פוסל את הספרים. אבל בפסק דין הוא אומר, תקשיבו, הוא אומר, הוא שכח כנראה שמדובר במנתח פלסטי, והוא כותב, מה כל כך רע אם מישהו עשה ניקוז בקיבה שלו שיהיה כתוב בחשבונית, או עשה טיפול בכבד, או עשה טיפול בריאות. אבל זה לא המקרה שלפניך, זה מישהו שמתעסק בדברים אחרים, בדברים שבולטים פה ומקטינים שם, זה לא הדברים האלה בכלל. והוא פסל את הספרים, ולכן הבג"ץ הזה הוגש ביום חמישי. אני עוד לא יודע מה יקרה בעניין הזה, אבל זה יכול להשליך על עולמות אחרים, כי היום אפילו עולם הפסיכולוגיה הפך להיות פחות חסוי מהעולם הזה, ואין ספק שחשבונית מופיעים בה פרטים, אז לפחות בין 100 ל-150 אנשים יודעים את המידע הזה שנמצא בחשבונית, לא שאנחנו מכירים לא מעט מקרים גם, שהחומרים זלגו החוצה מרשות המיסים תמורת כמה שקלים. אנחנו גם רואים אותם לפעמים, בהם להתייעץ איתנו כל מיני אנשים. תגיד, מה זה אומר הנייר הזה שקיבלתי אותו מרשות המיסים? מה זה אומר שהוא עשה? אז יש לפעמים אנשים בתוך הרשות שמוכרים את המידע הזה, ולא מן הנמנע שאתם רואים כל מיני כאלה צעירות ויפות, אומרים לה, נכון שאף פעם לא עשיתם זה? נכון? אף פעם לא עשינו. אז לא היו רוצים שיראו את החשבונית שהם כן עשו, נכון? זה לא בדיוק מסתדר. אז זה נושא אחד שנמצא עכשיו ממש בבג"ץ, ונראה מה יהיה איתו. נושא שני שצריך להטריד אותנו מאוד, שאחד מפקידי שומה החליט לפני כמה ימים, בעקבות פסק דין שהצגנו במחוזי בירושלים, הוא החליט, שלח מכתב לאותו רואה חשבון, והוא אומר לו, תקשיב, תן לי את רשימת את כל הלקוחות שלך, שעשית להם את אותה פעולה. תתאר לי את הפעולה, ובכמה כסף מדובר. עכשיו זה פקיד שומה שהוא בדרך כלל עצבני, והוא רוצה לקבל את המידע הזה. עכשיו יש לנו ויכוח מאוד ארוך על הנושא הזה, אתמול היה שעתיים ויכוח איתו. לשכת יועצי מס החליטה לקחת את זה למנהל רשות המיסים, מנהל רשות המיסים ביקש לעשות הקפאה, נכון לאתמול בערב, פקיד השומה אומר לי אין הקפאה, אני רוצה את כל המידע על כל הלקוחות שעשו את התכנון המס הזה והזה. איך? כן, כן, שעשית להם, על מנת שיהיה לי כאן להוציא להם שומות, ואנחנו מקווים שהעניין הזה ייסגר כמו שנפתח, אני רואה שיש פה אנשים בעניינים בתיאום רכב. כן. אני לא רציתי להגיד במה הנושא, אבל תיאום רכב זה בסדר. כן, אני מניח שאתה יודע במה מדובר ומה מדובר. טוב, נדל"ן. נדל"ן בכלל דירות מגורים. בואו נעשה מסגרת כללית, נעשה כמה דוגמאות וכמה דגשים ואיך כדאי להשקיע היום בנדל"ן. מסגרת הכללית הקיצונית, הסטטוס שלה, ויש לי פה יועץ צמוד, רואה חשבון שלמה פלדמן שעשה תוכנה נפלאה בנושא והוא ידבר עליה בהמשך כמה דקות.
אז אם אני אטעה תתקן אותי. כפי שאמרתי קודם, אפשר להגיד שיש 3 מישורים עיקריים בעולם הנדל"ן. יש מישור שיש לי יותר מדירה אחת, 2 דירות, והוא מתחלק, נפתחים ממנו 2 מערכות, דירות שנקנו החל מ-2014 ודירות שנקנו לפני כן. זה 2 עולמות. ויש עולם שיש לי דירה אחת ויש לה כל מיני כאלה לידה שלא מפריעים לה. בסדר? דירה אחת שיש לה לידה דירות שלא מפריעים לה, או חלקי דירות שלא מפריעים לה, ויש לי עולם שיש לי יותר מדירה אחת, דהיינו 2 דירות, כאשר העולם הזה מתחלק לשני חצים, דירות ישנות שנקנו לפני עד סוף 2013 ודירות חדשות. אז על מנת לעשות לעצמי קל, נתחיל מהכי קל ונלך ליותר כבד. הכי קל, שיש לי יותר מדירה אחת, וזה כבר אמרתי קודם, ודירה שנקנתה מהראשון לראשון 14, ודירה שנייה, תמיד המחירה שלה חייבת במס. תמיד. יכול להיות סיטואציות שהיא תועבר במתנה ובירושה, ואז אצל המקבל יתשנה את הסטטוס שלה מדירה שנייה לדירה ראשונה. אבל אצל הבעלים שלה היא כשנייה, בין אם זה מתנה, בין אם זה ירושה, דהיינו המוכר שלה, זה שמופיע בהסכם שהוא מוכר אותה, היא שנייה אצלו, והיא שנייה קלאסית, לא שנייה עם הפרעות, שאחר כך נסביר מה זה שנייה עם הפרעות, אז תמיד היא חייבת במס. בסדר? אין חריגים בעניין. המצב השני, שהוא הקל בסדר, זה הכי קל. השני בקל, זה שהדירה היא דירה יחידה, שהיא פטורה ממס המחירה שלה. אז זה כאילו קל, אבל כאן צריכים להתקיים הרבה תנאים בשביל לזכות לפטור הזה, אבל בואו נדבר על המצב הקלאסי התיאורטי, כי יש עכשיו 14-17 זה שנים בעייתיות. כעיקרון, ב-14-17 מי שנכנס אליהם 2 דירות, הוא לא יכול לקבל על הדירה, גם הוא מכר את הראשונה, על השנייה, בתקופה הזאת היא לא תהיה דירה יחידה. רק בראשון לראשון 18 היא תהפוך להיות דירה יחידה. דהיינו הוא יכול למכור את הראשונה בפטור יחסי, את השנייה גם בפטור יחסי, אבל אם הוא רוצה פטור מוחלט ולהפוך אותה ליחידה, צריך להמתין עד הראשון לראשון 18. ואם יש למישהו 3 דירות, הוא יכול את ה2 שנקנו לפני למכור בפטור יחסי, תכף נעשה דוגמה או 2 של פטור יחסי, ואת השלישית בפטור מוחלט בראשון לראשון 18, שהיא האחרונה כמובן אצלו. וזה בגדול בתקופת המעבר. אבל מה התנאים הכלליים? לא 14-17, אנחנו ב-2018 בהנחה, לא התייחסתי לנושא המע"מ של יאיר, אבל אני אגיד עליו כמה מילים תכף, אחרי הדירות יחידות. בהנחה שאנחנו ב-18, או בהנחה שאנחנו ב-14-15, וזו דירתנו היחידה. מי לא מפריע לה? מי לא מפריע לה? אז בעניין הזה, אני לא יודע אם יש עוד מישהו שעשה את זה, אבל צריכים להתקיים 3 תנאים של 18. עכשיו זה 18, לא יודע למה אם זה חי או לא חי, אבל כנראה שכן. לא יודע אם זה בגלל זה חשבו, 18 חודשים. אתם יודעים שבעולם המס, על מנת להימנע ממלכותיות, הגבולות הם בין 18 חודשים לבין 2. דהיינו יש הרבה מקומות, אופציות לעובדים, מחייבים אותנו 2. 104, 2. מיזוג 2. 2 המתנה. 2 המתנה הם בדרך כלל מבחן לאי מלכותיות, לאי כאילו של העניין שלנו. בעניין הזה,
נקבעו 18 חודש 3 פעמים. ואני אנסה להגיד אותם לאט, על מנת שתבינו מהר. אז את ה-18 חודשים הראשון, על מנת שמכירתה תהיה פטורה ממס, שהיא צריכה להיות בת 18 חודשים. דהיינו, כמו שאמרתי קודם, מיום שקיבלתי את המפתח, היא צריכה להיות ראויה למגורים, ולשמש למגורים או ריקה 18 חודשים. אי אפשר לקבל דירה מקבלן או מקבוצת רכישה, ולמכור אותה כדירת מגורים פטורה ממס. אין את העולם הזה יותר, דיברנו עליו קודם. היא צריכה להיות בת 18, ואנחנו מדברים בלשון נקבה כי דירה וזה בת. אז היא צריכה להיות בת 18. חודש. כל ה-18 שאני מדבר הם חודשים. 18 שנה זה מתגייסים לצבא. זה לעת עניה. אחותה שבאה להחליף אותה, אסור שהיא תגיע לגיל 18 חודש. דהיינו, אם יש לי דירה שאני רוצה למכור אותה, ואני קניתי אחרת על מנת לעבור אליה, מיום שאחותה ראויה למגורים, גם אם זה מקבוצת רכישה, אסור לה להגיע לגיל 18. דהיינו, אם אחותה הגיעה לגיל 19 חודשים, אז המחירה של הבחירה שבהם תהיה דירה שנייה ולא ראשונה. אסור לאחות, היא צריכה להיות בת 18, אחותה אסור לה להגיע לגיל 18, צריכה להיות פחות מ-18. במקביל, ברגע שאחותה הגיעה לגיל 19, אז האחות הבחירה היא כבר לא לבד, מה שנקרא יש לי אחות עכשיו אמיתית. לא אחות שאמרו לי תצאי מהבית על מנת שמישהי אחרת תיכנס. אז זה 18 השני. ו-18 השלישי זה שאחותה שנמכרה לפניה, זו שיצאה מהבית לפניה, היא כבר עברה את ה-18 חודשים. דהיינו, מכירת דירת יחידה קודמת הייתה לפני יותר מ-18 חודשים. אז זאת שעזבה את הבית ראשונה, היא צריכה להיות 18 פלוס. זאת שנמכרת צריכה להיות מינימום 18, וזאת שמחליפה אותה צריכה להיות 18 מינוס. דהיינו, תמיד אני מסתכל על 3 דירות, והדירה נמצאת באמצע הנידונה. זו שנמכרה לפניה נמכרה יותר משנה וחצי, זו שמחליפה אותה היא פחות משנה וחצי, והיא בת שנה וחצי. מסובך, אלה הכללים. בסדר? אני גם אשלח אימייל שזה כתוב, שתוכלו לקרוא את זה ולהבין, אבל זה קצת מסובך, אבל אלה הכללים. כל הדירות האלה נספרות, למרבה ההפתעה, גם בחברות בע"מ. דהיינו, אם יש לי דירה שאני מחזיק שליש ויותר בחברה בע"מ כחלק מתכנון מס, היא גם נספרת כדירה. כן. כן. עוד פעם? יש חוסר הבחנה של אנשי מקצוע בין טופס 4 לטופס 5. הם השתמשו בהוראת ביצוע שלהם במילה טופס 4. הנכון הוא לא טופס 4 ולא טופס 5. הנכון הוא שיש מים בניאגרה. זאת אומרת, היא ראויה לשימוש למגורים, כי זאת ההגדרה בחוק. עכשיו, קשה לתעד את זה, אלא אם כן אתה מתעד את זה באמצעות מצלמה, אז התפסים הופכים להיות אסמכתה. כל חברה שיש לך שליש במניות שלה ויש לה דירת מגורים שמוזכרת לעצמך או למישהו אחר, חברים, יש הרבה מקום, אתם יכולים לרדת ולהיכנס לשבת. יש המון מקום. כל חברה, אם אתה מחזיק שליש ומעליה, נחשבת כדירת מגורים. כל תאגיד. מה זאת אומרת בהורשה? אתה מדבר על הדירה, שבן אדם מת אז הוא כבר לא קיים. מי מדבר? מי מדבר? אני לא רואה. כן. הורשה היא לא אירוע מס במדינת ישראל עדיין.
לא במס ההוני ואין מס עיזבון. אין אירוע מס בהורשה בשונה ממתנה, ואני לא ארחיב את הדיבור עליהם, על ההבחנה ביניהם כרגע, מה ההבדל בין הורשה למתנה, למרות שרשות המיסים גררה אותנו לבית משפט לאחרונה בנושא של הורשה, ורצתה שהמתים ימשיכו לשלם מיסים, והוציאו הוראה עקומה בעניין הזה. אנחנו לא נדבר עליה כרגע, אנחנו עוד נדבר עליה בהמשך, לא היום. היורש נכנס לנעלי המוריש, ויש מקרה אחד בלבד שהוא פטור ממס, שאם המוריש הייתה לו דירה יחידה והוא היה מוכר אותה והוא היה פטור ממס, אז היורש יהיה פטור ממס. והם הקשו בעניין הזה, והם אמרו שאם יש מוריש שילך לעולמו בין 14 ל-17 והיה לו 2 דירות, והוא מכר את הראשונה ב-14 ונפטר ב-16, אז היורשים לא יהיו זכאים לפטור ממס, כי אם הוא היה חי והוא היה מוכר את הדירה, כפי שאמרתי קודם, אין לו פטור ממס, כי הוא נכנס עם 2 דירות ל-14-17, אז זהו, צריך לתת לו להמשיך להיות חי עד ה-1/1/18 איכשהו. יש אופציה כזאת, שהמציאו איזו זריקה כזאת פעם, שאפשר... לא, זה לא רלוונטי. לא רלוונטי. אבל אם זו דירה שהיא לא זכאית לפטור ממס אצל המוריש, אצל היורש היא הופכת להיות שנייה ביום ירושתה. אז הוא צריך להקפיד, אם הוא רוצה שתהיה דירת יחידה, לדאוג לפני שההוא מת, למכור את שלו. אז מישהו יודע לתת לנו לוחות זמנים, מי מת מתי? לא, עוד לא המציאו את זה. אבל לפני יומיים ראיתי את הסרט המבול יצא, ושם ידעתי מי ימות, לא ידעתי איפה. ידעתי מי ימות, אבל לא ידעתי איפה ומתי בסרט, כן? אז מומלץ למי שמעניין אותו איך הנפילים עלו לשמיים. אז זה דירות יחידות. עכשיו, הדירות היחידות האלה, יש להם עוד לא משהו שמפריע להם, זה עד שליש דירות שמוחזקות ליד, או דירות מעוגנות, שזה פחות מעניין כרגע. דהיינו, כל מיני חלקים של ירושות וכאלה, הם לא מפריעים. אבל, אם מישהו מחזיק פחות משליש, ביחד עם דירה שלמה, השליש הזה לעולם לא יזכה בפטור ממס. לעולם לא. כי על מנת לנטרל אותו מההפרעה, הפכו אותו להיות חייב במס תמיד, המחירה שלו. אז אם מישהו מקבל ירושה של שליש מדודה, או 25% מדודה, אז, ויש לו דירה שלו, אז תמיד המקטע הזה, תמיד מדודה אמרתי ולא מהורים בכוונה, תמיד, הקטע הזה תמיד יהיה חייב במס. תמיד, בלי יוצא מהכלל. מס לפי חישוב מס, זה מס הוא מורכב מאוד היום, זה תלוי ביום הקנייה, ואם הדירה הושכרה, ואם יש עליה פחת ויש עליה מימון, מחשבים את המס, המס יכול לנוע בין 20% ל-45%, לא יודע להגיד לכם, זה תלוי בהרבה גורמים, ובתאריך הקנייה יש גם הוראות שמורידות את המס מ-25%, כי יש הנחות במס, מי שזוכר, בין 2001, 2 ו-3, יש הנחה נוספת במס על הקנייה באותם מועדים, ככה שאי אפשר לקבוע את השיעור המדויק כרגע, אבל זה אפשר לחשב בקלות. ירושה מההורים, אם ההורים, אמרנו, אם ההורים זו דירתם היחידה, ואם הם היו מוכרים, הם היו פטורים ממס, אז היורשים יהיו גם פטורים בלי שום קשר לכלום. זה פטור של המורישים ולא של היורשים. אז לא, אז זה נכנס למלאי דירות של היורשים, מלאי במרכאות, וזה ממוסה אצלם לכל דבר ועניין. מתנות החמירו את המצב, אם זאת תהיה דירתם היחידה, והמגרש, אני חוזר על השאלה. יש להורים מגרש, היה להם חלום לבנות בית, והלכו לעולם לפני שהם בנו את הבית, הורישו את המגרש.
אם יש למישהו מגרש, נפשט אפילו את השאלה עוד יותר פשוטה, אנחנו עכשיו עוברים לעולם השלישי. יש אנשים פה שמדברים ומאוד יש להם עניין בשיחה ביניהם, לא אכפת לי שתצאו לשתות קפה. אם כל ההקלות, אני עברתי לתחום השלישי וזה יענה, ואחר כך אם לא נספיק תחזור על השאלה. רשות המיסים בתחום השלישי שעוד לא נגעתי בו, אמרנו דירות יחידות ודירות חדשות. התחום שלא נגעתי בו זה התחום של דירות שנקנו עד סוף 13 והן שניות. זה התחום שלא נגענו בו. העולם כאן מתחלק שוב פעם לשלושה דברים, כמו כל דבר שאומרים שהוא מתחלק, לצערנו הרב ושמחתנו. מתחלק לעולם לפני 13, מתחילת 14, זה שני חלקים הראשונים, ואחר כך שתי החלוקות האלה בין 14 ו-17 ואחרי 18 ואילך. אני אסביר. עכשיו אני הולך להגיד משפט שהוא מאוד מורכב. מאחר ומי שחוקק את החקיקה הזאת חשב שבאמצעות החקיקה הזאת הוא יגדיל את מלאי הדירות למכירה, ולצערנו הרב עוד לפני שיבשה הדיו והבינו והוציאו את כל התפסים, בא איזה יאיר אחד וחושב שעכשיו הוא המציא את השיטה איך מעלים את מחירי דירות בעוד 20%, כי לתת הקלה במע"מ לאוכלוסייה מסוימת בדירות חדשות, המשמעות היא שמחירי הדירות צריכים לעלות, לא לרדת, כי המע"מ משולם על ידי המדינה. אז אם עכשיו אני יוצר קבוצה יותר גדולה שיכולה לקנות דירות, כי אני מוריד את המע"מ, אז מה זה אומר? שיש ביקוש יותר, נכון? אם יש ביקוש יותר וההיצע לא משתנה, אז זה אומר שהמחירים עולים, לא יורדים. עכשיו, העלות של תזוזה של דירה, אני יודע שיש אנשים שרוצים לשמוע רק את מה שהם רוצים לשמוע, אבל נתאפק כמה דקות. עלות של החלפת דירה היא עלות שמגיעה בין 5-10% בין מוכר לקונה, שזה עלויות של תיווך, עורכי דין, מסי רכישה במכירה ובקנייה. לכן זה גם תופעה שמייקרת את הדירות. וכל הרפורמה הזאת של הדירות, המטרה שלה הייתה להוריד את מחירי הדירות, לא להעלות אותם. מי שקרא, היו כמה כתבות על סין בשבועיים האחרונים, ואני לא יודע כמה מאות מיליוני אנשים בסין הם כפריים, אבל סין החליטה, כשתבינו את הפער שלנו לעומת מדינה לא מפותחת, סין החליטה לקחת 100 מיליון אנשים, להעביר אותם מהכפר לעיר, לעשות להם ערים, איור. תוך כמה שנים? חצי שנה, לא, תגזים, זה אתה עובד עם יאיר בטח. שש שנים, 100 מיליון אנשים, להכניס אותם לעיר. בעיות הנדל"ן של מדינת ישראל התחילו חודשיים אחרי שפרסמתי מאמר, וזה מזלי, שכתבתי שמחירי דירות יעלו בין 100 ל-200%, וירדו עליי אין סוף כתבות באמצע 2008. משם המחירים רק התחילו לעלות ככה, ואנחנו כבר נמצאים בתופעה הזאת 6 שנים. אני לא רוצה להיכנס למה המדינה נראית כמו נראית, כי אני יודע בדיוק להסביר לכם לאן העולם הנדל"ן הולך, ולא להיכנס, כי יש כאלה שפה מעניין אותם רק מיסים כרגע, אז אנחנו נחזור למיסים, אבל לא יהיה, היצע הדירות לא יגדל. אני רק אסביר לכם שתבינו שיש שם אנשים במשק שלא יודעים מה לעשות עם הכסף שלהם. שיש תוצאה ויש מצב שבן אדם לא יודע מה לעשות עם הכסף שלו, אז הוא לא יכול למכור את הדירה, כי אז הוא צריך לקנות דירה.
ולא אכנס עכשיו לניתוח של כמות הכסף במשק ואיפה הוא נמצאת ולמה הכסף כל כך זול בבנקים. שימו לב שהבנקים נותנים לכם כסף, אז זה לא יוסי מוציא את זה מהכיס שלו ונותן את הכסף. זה דודה שלי שמפקידה אצלו כסף, שהוא אומר לה תקשיבי, אני עושה לך טובה בכלל שאני שומר לך על הכסף, אני אקח לך גם עמלה. אז הוא נותן לי את הכסף שלה, שאני אקנה דירה. זה מה שהוא עושה הבנק. וראיתם כמה הם הרוויחו הבנקים בשבועיים האחרונים, זה פורסם. מסכנים, אבל... בסדר, אבל זה טוב או רע? טוב, לא אמרתי אחוזים. אז לכן, מאחר ואנשים שמבינים יישארו בדירות, היצע הדירות לא יגדל מדירות יד שנייה, לא יגדל, הוא יקטן. נחזור לדירות הישנות עם הדוגמה של המגרש שלנו. ואז רשות המיסים החליטה, החלטה אמיצה, באה ואמרה תקשיבו, מאחר ואנחנו משנים את השיטה ברמה מאוד קשה, אנחנו ניתן פטור מוחלט לכל הרווחים שנוצרו בכל הדירות שלך עד סוף 2013. כל מי שהחזיק מלאי של דירות, ולא משנה כמה דירות, 5 דירות, 10 דירות, 20 דירות, עד כל מי שקנה דירה, אחר כך אני ארחיב את זה טיפה, עד סוף 2013, כל הרווח הליניארי שלו עד סוף 13 פטור ממס. כן, כל הרווח מכל הדירות היה קודם. אני לא מכיר את החוק הזה, זה אולי באיזה עיר זה? 1 ל4 שנים, אבל מדברים פה לא 1 ל4 שנים, מדברים פה 1 לשנה. עכשיו, באו והרחיקו יותר מזה, אמרו גם אם קנית מגרש לפני 2014, קנית מגרש בשנת 80, בשנת 70, בנית אותו ב-2018 והדירה הסתיימה ב-2020, יהיה לך פטור על הרווח במגרש עד סוף 2013. זאת אומרת, מי שנמצא היום עם דירות ישנות או מגרשים ישנים או קבוצות רכישה עם זכויות בנייה או תמות למיניהם לפני 2013, יש לו פטור מוחלט ממס שימכור את הדירה. לא משנה איך התקבלה הדירה. רגע, עכשיו זה מתחיל מכאן להיפתח לכמה תיקונים קטנים. כמה תיקונים קטנים. מאחר והפטור הזה הוא גורף, אז אמרו נצמצם אותו בשתי מערכות עיקריות. אחת, נאית את הקצב, על מנת שלא יהיה היצע גדול, כי הם לא רוצים בדיוק שיהיה היצע, ומחירי דירות ירדו. דרך אגב, ככה כתוב בהצעת החוק. אנחנו נאפשר את הפטור הזה בין 2014 ל-2017, נאפשר אותו רק לשתי דירות. נכון שיש לך את כל הדירות, אבל ב4 שנים האלה תמכור רק 2. מ-18 תמכור כמה שאתה רוצה, אלא אם כן יאיר יחליט לעשות משהו אחר בחקיקה, ושוב פעם יבלגן אותנו, ושוב פעם נבוא לכנס ונסביר. אבל כרגע במצב המשפטי היום, 2, 14, 17, מ-18 ואילך כל הדירות. זה דבר ראשון, אין מגבלה. שימו לב, מגרש שנקנה ב-80 ונבנה ב-2022, פטור עד סוף 2013. תשימו לב לעובדה הזאת. ותזכרו עוד דבר אחד, שאם אנחנו רוצים פטור מוחלט על המגרש הזה, אז הדירה צריך להיות בת 18 בעצמה, כן? זה שונה, אנחנו מדברים עכשיו על דירה שנייה, לא על ראשונה. אנחנו עדיין יכולים להגיע לסיטואציה, כמו השאלה שלך קודם, שמגרש עבר בירושה, והילדים בנו עליו, אז הם יהיו פטורים ממס עד סוף 13 ילדים. ואם זה דירתם היחידה, הם יהיו פטורים ממס מלא. אתה יכול לבנות ב-19. תבנה מתי שאתה רוצה. תבנה עכשיו. אני לא אמרתי מתי בונים, נתתי דוגמה שעוד לא התחלת לבנות אפילו. גם אם אתה בונה היום, גם אם בנית לפני 2, התאריך הליניארי מחושב מיום תשלום, מיום העסקה של המס רכישה של המגרש. עכשיו,
עוד מגבלה נוספת שהם קבעו, הם קבעו תקרה. הם קבעו תקרה של שווי של 4.5 מיליון שקל. עכשיו התקרה הזאת היא תקרה, בדירה הראשונה היא משפיעה פחות, אולי אנחנו נראה דוגמה ונראה רק את השורה התחתונה שלה, תכף, ובדירה השנייה היא משפיעה יותר לאורך זמן. לא, הפטור הוא לא מצטבר, אבל המרכיב הפטור והמרכיב החייב משתנים בין דירה ראשונה לדירה שנייה, כי דירה ראשונה אמרנו שהפטור הוא עד יום המכירה, ודירה השנייה הפטור הוא עד סוף 2013. לכן המרכיב החייב בליניאריות משתנה. בסדר? זה קצת מורכב, בדרך כלל עדיף לא לעשות את זה בראש, לא לעשות את זה בתוכנה, בגלל זה נועדת התוכנה. חילקו לכם 3 דוגמאות. אני לא אפרט את כל הדוגמאות, אבל שיהיה לכם המחשה של הדוגמאות האלה. אם תסתכלו, תרוצו מהר איתי מי שרוצה. בדוגמה הראשונה, היא נמכרה במאי, בתוך הדבר הזה. אז מי שלא הביאו לו שיקח אחר כך מבחוץ. שתסתכל עם השכן. יש דוגמה ראשונה. אחר כך יש מספיק בחוץ, מי שירצה. כן. זו דירה יחידה, נמכרת במאי 14, ואתם רואים שהיא נקנתה ב-81. עכשיו, היא נמכרת ב6 מיליון שקל, ואז אתם רואים שזו דירה אחת יחידה, שימו לב למס שלה, היא נמכרה 5 חודשים בתוך העולם החדש, אתם רואים שהמס הוא 20,000 שקל, 19,900. עכשיו, לעומת זאת, שהיא זזה שנה קדימה, המס עולה ל-23. אתם עדיין רואים שהדירה היא דירה יחידה, המס, העלייה שלו עוד שנה זה עוד 3,000 שקל, זה עדיין משהו זניח. עוד שנתיים היא עולה ב10,000 שקל, ועוד 3 שנים היא עולה ב50%, מ-19 ל-32,000 שקל. עדיין בדירה יחידה ישנה, קפיצות המס הליניאריות על החלק החייב מעל 4.5 מיליון שקל הן קפיצות מאוד קטנות. המס האינפלציוני, אני מקווה שיפתרו אותו, אני לא אכנס עליו עכשיו, והוא צריך להיות פטור. זאת הכוונה. אם תסתכלו בדוגמה השנייה, אני אספר לכם משהו שלא התכוונתי לספר אותו, אז לאלה שמקשיבים שישמעו, אין שאלות עכשיו, אני לא יכול לשמוע את השאלה, בקושי שומעים אותי. רשות המיסים החליטה שבני זוג מאותו מין שמאמצים ילדים, בדרך כלל אי אפשר להוליד ילדים בבני אותו מין, נראה לי שלא ימציאו את השיטה הזאת, עוד לא בדורנו. אז בדרך כלל, אתה אומר אם זה המנתח הפלסטי ההוא שייצר להם את זה, זה לא חשבתי, שלומי, יפה. אז החליטה רשות המיסים בהוראה שאני אפיץ לכם אותה גם באימייל, שהיא לא יודעת להחליט מי האבא ומי האמא בין 2 אנשים או בין 2 גברים. בדרך כלל שזה, אומרים ששני בני זוג מאותו מין, הכוונה שזה 2 בנים לבד ו2 בנות לבד, כן? אלה שלא הבינו אותי, לא להתבלבל. אז היא פרסמה הנחיה בדצמבר, רשות המיסים, נפיץ לכם אותה כי היא לא יצאה לציבור באופן מסודר, חלק יש להם אותה, שבאה ואומרת, אני לא יודעת להחליט מי האבא ומי האמא ביניכן או ביניכם, אתם תלכו למוסד לביטוח לאומי, ומי שהמוסד לביטוח לאומי יחליט שהוא האבא וייתן לו קצבה, אז השנייה תהיה האמא. בסדר? זה הכלל. מי שמקבל את הקצבה זה האבא. אמרתי, לכן האמא היא השנייה. והיא תקבל את נקודת זיכוי. עכשיו זה היא או הוא, כן? והיא או הוא השני לא יקבל נקודת זיכוי על הילדים, כן? זאת ההנחיה, עשו לעצמם חיים קלים,
אני אעביר לכם את ההוראה, מי שזה מעניין אותו. אני יודע שיש פה כאלה שהתפללו שחרית הבוקר והנושא לא בדיוק נעים לאוזניהם, אז נדלג עליו. דוגמה שנייה. דוגמה שנייה, כתוב דוגמה 2 למעלה, שתדעו מה זה דוגמה 2. אז כאן יש לנו מצב שמוכרים במאי דירה ראשונה של 6 מיליון שקל, והיא נקנתה בראשון לראשון 2004, לא 14. שימו לב, אם הייתה נקנית בראשון לראשון 14, מה אמרנו תמיד? חייב במס מלא, אין מה לבדוק. אם זה דירה שנייה, אם זה דירה ראשונה, עדיין יש חישוב. עכשיו המס יוצא פה 8,000 שקל. עכשיו שימו לב מה קורה, בגלל שהמס, התקופה כאן היא הרבה יותר קצרה. קודם היה לנו 30 שנה, פה יש לנו 10 שנים לפני 2014. אז שימו לב, בשנה השנייה, ב-2015 המס קופץ ל-23,000 שקל, אחר כך שוב פעם מכפיל את עצמו, ואחר כך מגיע ל-60,000 שקל, כי התקופה הליניארית החדשה, מראשון ל-2014, היא הופכת להיות מהותית בחישוב הכולל. אז זה אותו דרך אגב, זה אותו דבר, חישוב גם מגרש שנקנה באותו זמן ונבנה ונמכר בתנאים האלה. זה אותו חישוב בדיוק. כמובן, עלויות הבנייה מתואמות לאינפלציה בצורה שונה, אז זה אין צורך להסביר. דוגמה שלישית, עכשיו זה עמוד האחרון. איזה אחוז מס? 25%. המס הוא תמיד 25%, אין יותר מיסים אחרים בדירות מגורים. זה משהו שלא הזכרנו בעצם. אין יותר מס ליניארי בכל הדירות, למעט דירות שלא נכנסות להקלות. דירה שנפלטת מכל השלוש אופציות שאמרתי, בסדר? מחירתה כמו מחירה של חנות. דהיינו, יש לה ליניארי מלא, מרכיב של 50%, מרכיב של 20%, מרכיב של 25%. דירה שנפלטת מכל שלוש החלופות שציינתי קודם. המס שלה הוא מס של חנות, הוא מס של משרד. אז אין צורך כרגע להסביר אותו. דוגמה אחרונה. עוד פעם? לא, אמרתי רק דירה שיוצאת מכל השלוש דוגמאות שנתתי, והראשון לראשון 14 זה בדוגמאות שנתתי. אמרתי שיוצאת משלוש הקבוצות שהסברתי קודם, דהיינו זו דירה שתהיה בדרך כלל דירה ישנה, והיא תימכר בין 14 ל-17, ותימכר כדירה שלישית בין 14 ל-17. זו דוגמה הקלאסית היחידה שאפשר להכניס למשבצת הזאת. שתי דירות יש לבן אדם בדוגמה 3, אתם רואים שהמס פה כבר קפץ לו, למה? כי החלק הפטור, אמרנו רק עד סוף 2013 והיתרה חייבת, אז אתם רואים כאן 32,000, אחר כך הליניאר שלו, כי הוא קנה עדיין ב-2004, קופץ ל-93, 172, 238, זאת אומרת ב-17, בהשוואה בין דוגמה 2 לדוגמה 3, אתם רואים קפיצה פה של מ-60,000 שקל ל-240,000 שקל, בגלל שזה דירה שנייה באותם תנאים. אז זה הפער בין דירה ראשונה לדירה שנייה, שהיא דירה יקרה. אם זה דירה שהייתה פחות מ-4.5 מיליון שקל, אז כל המספרים פה היו שונים. אני לא יודע איך שלמה ייתן לכם את האופציה לשחק בתוכנה, מי שירצה וכולי, תכף הוא יסביר כמה דקות אם מישהו ירצה להיכנס לעולם הזה, ואז תוכלו לשים כל מיני דברים ותנאים, למרות שאני חושב שעדיין צריך ללמוד קצת יותר לפני שממלאים את התוכנה. אני אסיים בכמה משפטים על השקעות בדירות בע"מ. מה שקרה במתנות, עולם המתנות היום מתחלק ל3 או 4 קבוצות. יש מתנות לפני 1 באוגוסט, יש מתנות שניתנו לפני 1 באוגוסט 2013, מתנות שניתנו מ1 לאוגוסט עד סוף 13, ומתנות ב-14 ואילך. עולם המתנות הוא עולם שמטפל בנותן ומטפל במקבל. עכשיו, העולם המתנות עד סוף 13 הוא הפך להיות מורכב, בגלל שהם רצו לחסום את נזילת ההטבות למקבלי המתנות, שלא יהיה כפל של הטבות. ואז מה שנקבע, שכל המתנות
שניתנו מראשון ואוגוסט ואילך ימוספרו מבחינת מכירת דירות בין 14 עד 17 אצל נותן המתנה. בסדר? אצל נותן המתנה, ואצל מקבל המתנה אין תנאי המתנה. לעומת זאת, מתנות, זה מסובך מאוד, אבל שאלת, אני עונה לך עושה לך סדר בכל המערכת. ולעומת זאת, מתנות שניתנו לפני 1 לאוגוסט, ימשיכו ליהנות מהטבות אצל מקבל המתנה לפי נעליו של מקבל המתנה, ובלבד שהוא צריך לקיים את סעיפי ההמתנה שהיו בתוקף אז. לעומת זאת, מתנות שיינתנו מה-1 לראשון 18 או מתנות של דירה יחידה שיינתנו היום, אז התקופות השתנו ל3 שנים מגורים, 4 שנים בלי מגורים, אין יותר שנה ושנתיים של חסימה, דהיינו מינימום צריך להמתין 3 שנים בשביל להיכנס לדירה יחידה פטורה. אנחנו מדברים רק על מצב של נתינת מתנה ושמקבל יש לו דירה יחידה. וביטלו את המתנות באופן כללי בין אחים לאחיות, למעט דירות שנתקבלו מההורים במתנה או ירושה, שאפשר לתת אותם לאחים ואחיות. בסדר? זאת אומרת, אי אפשר היום 2 אחים שנפרדים בעסק להגיד לו אני אתן לך את המתנה שם ואני אקח את העסק פה. נגמר. כן? בקיצור, במילים אחר. כי הם הבינו שהאחים אין ביניהם מתנות. בשונה ממה שהיה עד עכשיו. כן. מי שאל מה? כן, אבל אז זה עולה לך 10%, לא? מס רכישה ו... כן, אם משלמים, חברה בע"מ. אני חושב שאחרי החקיקה הזאת, העלאה והורדה עלולה להסתמן כמלאכותית מובהקת, ולכן אני לא רוצה להרחיב את הדיבור על זה, ולמרות שבית המשפט אפשר ב10 שנים האחרונות הרבה מתנות וביטולי מתנות וכל מיני טרנזקטות במתנות, היום אם כל מה שאני עושה זה רק בשביל להעביר את זה כאילו בעקיפין, וכל המטרה היא שיש תמורה כנגד, ואנחנו לא דיברנו על הנושא של תמורה בחוק עכשיו בכלל, אז אני חושב שזה די מסוכן. חברות בע"מ. תראו, אני הולך לדבר כמה דקות מאוד מסובכות בנושא של השקעות בחברות לעומת יחידים, ויש טבלה מאוד מסובכת שהחלטתי לא לחלק אותה, אני אפיץ אותה באימייל, כי לקרוא אותה לקח לנו לבנות אותה 30-40 שעות, אני מניח שלקרוא אותה לוקח 3 שעות, להבין אותה אני לא יודע כמה זמן לוקח. אז אני אשלח אותה, מי שירצה שיקרא. העולם ההשקעות בפער בין יחידים לחברות הוא נפתח מ-2001 ו-2003 עוד יותר. והחשיבה היא עדיין לא מופנמת עד הסוף, אבל החשיבה היא של השקעה לטווח ארוך היא שונה מהשקעה לטווח קצר. השקעה בתשואה נורמלית שנעה בין 5% ל10%, עם רווח הון נורמלי שהוא נע בין 5-10%, כדאי ונכון לבצע אותה במסגרת התאגיד שיצר את העודפים. לעומת זאת, השקעה עם תשואה נורמלית ועם רווח הון מאוד מאוד גדול באקזיט שלה בעוד 10 שנים, כדאי לבצע אותה בחברה משפחתית או ביחיד. אני אגיד את זה במילים אחרות, ככל שהתשואה על רווחי ההון יותר גבוהה באופן מהותי בטווח הבינוני או הארוך, לעומת התשואה השוטפת באופן מהותי, כדאי להוציא את ההשקעה מהחברה בע"מ מ-50% מס ולעבור להשקעה של 25% מס. ככל שהתשואה השוטפת, אני יודע להרוויח 10-12% בשוטף, ואני לא צופה רווחי הון מאוד גדולים, או אני לא יודע מתי הם יתרחשו או יתרחשו, אז אני ארצה את ההשקעה במקום שנוצר הרווח, או בתאגיד ליד קשור
במישרין או בעקיפין על מנת לווסת את הרווחים לשם ולשלם מס של 26% בשוטף. אז זאת הנוסחה בגדול. דירות מגורים. דירות מגורים לא ניתן לקבל פטור ממס ו10% מס בחברות בע"מ. כן ניתן לקבל 10% בהשכרה לדירות בע"מ. לא להיות מזכיר, להיות סוחר. לא אסביר על זה עכשיו למה, אבל עדיין השימוש צריך להיות למגורים. ויש פה עוד סוגיית מע"מ שמתלבשת, ואני לא ארחיב את הדיבור כי זה ייקח לנו עוד רבע שעה רק להסביר את המע"מ בקנייה ובמכירה. אני אגיד רק במע"מ בגדול את הכלל, שהמוכר לא עוסק והקונה לא עוסק, וזה לא קבוצת רכישה, תמיד אין מע"מ. שהמוכר עוסק והקונה לא עוסק, יש מע"מ תמיד. שהמוכר לא עוסק והקונה עוסק, גם אם זו דירת מגורים, יש מע"מ על הרווח אצל הקונה, אלא אם כן זו דירת מגורים שתושכר למגורים. עכשיו זה כללים שאמרתי את כולם בבת אחת, אבל אלה הכללים. צריכים לזכור ששני צדדים לא עוסקים וחברה לא חייבת להיות עוסק. אפשר לפתוח חברה בע"מ ולא לרשום אותה כעוסק, אז אין מע"מ בכלל, ובלבד שלא מסתתרת לנו קבוצת רכישה על ידי הקונים. הכלל הוא את הדירות מגורים לקנות בחברה שהיא משפחתית או בית. עולם המשפחתיות נחסם. היום אפשר רק להוליד חברה חדשה כמשפחתית מיום לידתה. אי אפשר שום חברה שקיימת היום לרשום אותה כמשפחתית, אלא אם כן היא נרשמה ב-90 ימים, 90 או 120. בשלושה או 4 חודשים האחרונים אפשר לרשום אותה כמשפחתית. חברות בית הולכות גם לחסם בשנה הקרובה, עוד לא הגיעו לחקיקה, אבל חברה שכל מה שיש לה זה דירת מגורים, היא יכולה להיות גם מסווגת כחברת בית. עכשיו, סוגי החברות האלה הן יותר גמישות להזרמת עודפים או הזרמות הלוואות back to back באמצעות הבנקים, שלוקחים לנו פה בין 0.5% ל1% על העמדת אשראי במקום אחד וקבלת אשראי במקום אחר, על מנת לממן את זה. ולא ניכנס עכשיו על כל ה-back to back. ה-back to back על ידי רשות המיסים התחיל לחסם באופן גורף, גם בהצעה של חברות ארנק וגם בבית המשפט. בית המשפט המחוזי קבע שחברות שמפקידות כספים בבנקים, יש כאלה רואי חשבון רושמים, נותנים את הכסף לבעל המניות ורושמים על זה פיקדון, אז זה בכלל פיקדון אצל בעל המניות. לא הבנתם, נראה לי שאתם טייפתם. חברות שמפקידות כספים בבנקים והכסף הזה משועבד להלוואה לטובת בעל המניות, הפסיקה רואה את זה כחלוקת דיבידנד כבר במועד ההפקדה, מה שנקרא הלוואות back to back. אותו דבר, ואל תשאלו אותי על זה למה ככה, כי אני חושב שזה, מי שהיום מנהל רשות המיסים הולך באופן קיצוני וחותך, והוא לא משאיר כלום, הוא שם את הקו עד הבן אדם הלבן האחרון. הוא מנסה לנקות את כל אלה שיש להם אפור אפילו, להכניס אותם למערכת המס. עד כדי כך שהם קבעו בתזכיר של חברות ארנק, שגם מי שקונה דירה בחברת העסקית שלו ומזכיר אותה לעצמו, יראו את זה כחלוקת דיבידנד. למרות שכאילו מה ההבדל אם אני קונה דירה ומזכיר אותה לעצמי, או קונה דירה ומזכיר אותה ליוסי, כי מה אני אעשה בכסף? אני ממילא צריך לקנות משהו בעודפים שלי. אז הם עשו הבחנה בין שימוש כאילו לעצמי, כי זה בכל מקרה זה לא שימוש עצמי, כי זה החברה חייבת להזכיר לי. אז זה מה שקורה היום בעולם של החברות, מאוד מאוד צריך להיזהר. אני ראיתי שנפתחו הרבה חברות לקניות של דירות ושימוש עצמי, כולל מפעלים מאושרים שקנו דירות כאלה. הנושא הזה ב5-10 שנים הקרובות הוא יחתך ויסגר, אז מאוד מאוד להיזהר בהשקעות מהסוג הזה. אני מבקש עוד 5 דקות, אני אזמין את רואה חשבון שלמה פלדמן, אסביר לכם 5 דקות על האופציות בתוכנה, ולאחר מכן אנחנו נעשה איזה 20 דקות הפסקה. בבקשה שלמה.